אני והוא אחו מכפר עוון, נסבול ממנו כל החיים, מה נעשה? זה הפשט והפירוש, כולנו יודעים, והוא כתוב ברש"י הקדוש. אומר מורנו הרב, יש גמרא בשבת. גמרא בשבת אומרת שמה, מן דרחים על תלמידי חכמים, מבין לבנים תלמידי חכמים. מי שמרחם על תלמידי חכמים, יהיה לו בנים תלמידי חכמים. ומן דמוקר לתלמידי חכמים, אבין אלה חתנים תלמידי חכמים. אדם שמרחם על תלמידי חכמים, הוא לא תלמיד חכם, הוא עובד פה בחוץ במוסך. יש לו משק. אבל הוא, יש לו בלב אהבה לבני תורה. הוא מרחם עליהם, עוזר להם, פותח, הנה, עשו פה מקום, עוזר להם בכסף. מן דרחים. אדם שהוא רחמן אומר את הגמרא בשבת על תלמידי חכמים, הקדוש ברוך הוא מגלגל לו. אפילו שהוא עם הארץ, שהבנים שלו יצאו תלמידי חכמים. ומי שמוקיר, מכבד תלמידי חכמים, שומע את המילה שלהם עושה, לא זז. לא, אבל כולם אמרו שמאלה, שכולם אמרו שמאלה. הרב אמר לי ימינה, אבל כולם אומרים לך שמאלה. החברים, הדודים, לא יודע מה, בני הבית, מלמעלה, מלמטה, מה, לך שמאלה. כן, הרב אמר ימינה, אני מכבד את המילה של הרב. אחד כזה זוכה שהחתנים שלו יהיו תלמידי חכמים. ככה הגמרא בשבת אומרת. אומר מורנו הרב, זה הביאור העמוק ברבקה. רבקה על השתי בנים בבטן. היא לא ידעה מה יש לה בבטן. הייתה בצער, נכון? והתרוצצו הבנים בקרבה, מה עשתה? ותלך לדרוש את השם. אומר רש"י, לבתי מדרש היא הלכה. אומר מורנו רבי יושעיהו צדיק, מה זה לדרוש את השם בתי מדרש? היא הלכה לבתי מדרש כדי לרחם על תלמידי החכמים. לתת אוכל, מים, מזונות. שטוף את הבית מדרש, אנחנו נשטוף, אנחנו נקה, אנחנו נעשה, אל תיגעו בכלום. אתם רק תשבו ותעסקו בתורה, למה? אמרה רבקה, אני יודעת שאולי יש לי משהו בבטן שהוא לא טוב. אני לא יודעת מה יצא לי, קיצורו של העניין. אבל יש סגולה שחז"ל הקדושים הביאו בגמרא בשבת, שמי שמרחם על תלמידי חכמים, חייב שיצא ממנו תלמידי חכמים. ואם יש לך עיניים פקוחות לראות, תראה שיש הרבה אנשים, אני נמצא בישיבות הרבה שנים, וברוך השם, תלמידים ועניינים. לראות לפעמים אנשים, הורים, אנשים פשוטים. לא יודע כלום, בקושי שומר שבת בכלל. שום דבר. אבל הוא ממש מרחם על התורה, אוהב את התורה, תורה את הילדים שלו בישיבות. וגדלים בתורה, אתה אומר, בוא, איך יכול להיות, מה? אתה רואה אחד אחר, גם את זה אני רואה. זקן ארוך ליד ברכיים, כובע ארוך, תלמיד חכם כביכול, והילדים שלו חתכו מהדרך. לא בכל המקרים זה ככה, ואני גם את זה רואה. רק אתה אומר, מה חסר פה? אבא לומד תורה 30 שנה, רבנו. האמא, הכל בסדר, למה הילדים עזבו את המסגרות של התורה והלכו בדרך לא טובה? כי האבא פגום במונות חכמים. וכשבן אדם פגום באמונות חכמים, נפגע מזרע שלו. למה? מה זה אמונות חכמים, צדיקים? מה זה אמונות חכמים? זה בראש. מה זה להאמין? דברים שבראש. הילדים, איפה יוצא הזרע של האדם? מן הראש של האדם. ברגע שבן אדם, ככותב הבעל שם טוב עליו השלום, שאדם שיש לו מחשבות לא טובות, אדם שחושב כל הזמן דברים לא טובים, מבין יבין, חושב בנשים, חושב בדברים, אפילו שהוא לא עושה בפועל. אבל הוא חושב, הוא פוגם את הזרע שלו. מה שיצא לו אחרי כן, לא יצא טוב. לא ילכו לו בדרך השם האנשים האלה. למה? המחשבה זה דבר קדוש. צריך לקדש את המחשבה של הבן אדם. אז אדם שמרחם את למידי החיים בפועל, נותן כוח לתורה הקדושה. אפילו שהוא עכשיו הוא בן אדם בן 40, בן 50, עובד, לא יודע מה הוא עושה. אבל יש לו לב, הוא רחמן, הוא מתבטל לתורה, הוא מבין, צדיקים, אלו שנמצאים פה על התמונות, לא סתם נמצאים על התמונות, אחי. אלו קדושי עליון. אז הוא מכבד, לא רק את אלו שבעל התמונות, כאילו שהתמונות קל לכבד אותם. למה? הם נפטרו, לא מבקשים לך כלום. בוא תכבד את החיים, נראה אותך. מי שחי, תכבד אותו. תכבד למדי רחמים כשהם חיים, חיים חיותם, כי תלמיד רחם שחי, הוא אומר לך, ימינה. אבל אם לא נראה לך ימינה, אתה רוצה לעשות שמאלה, הרב אמר לך, תשמע, כשהתייעצת עם רבי יונתן דבר מסוים, אמר לך, תשמע, תמכור את האופנוע. סתם דוגמה אני אתן עכשיו. אתה אומר, צריך מה למכור את האופנוע? שנה שלמה עבדתי עליו פה במשק. תרנגולים גידלתי בידיים. כי הרצפתי פה לא יודע מה. כשחסכתי איזה 20,000, הבאתי אופנוע, הוא אומר למכור את האופנוע. לא רוצה למכור את האופנוע. זה קשה לאדם לשמוע. אתה אומר לבן אדם להחליף מסגרת.
בתום הצדיק אומר לך, אני לא יודע מה, תעבור עיר, אני יודע מה, זה דברים שהם קשים לאדם. אבל כאן האדם נמדד. במה האדם נמדד? בביטול שלו. אברהם אבינו עליו השלום, הוא היה אבי האומה הישראלית. זרע אברהם אהובי, השם יתברך אהב אותו אהבה שאין להתחלה ואין לסוף. אנחנו חותמים בכל תפילה מגן אברהם, לפני כולם. היה צריך לחתום מגן אברהם, יצחק ויעקב, כי אתה מתחיל אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, נכון? האל הגדול, הגיבור והנורא. תחתום ברוך אתה השם מגן אברהם, יצחק ויעקב. החתימה צריכה להיות כמעין הפתיחה של הברכה. אתה חותם רק מגן אברהם. למה? כי לאברהם אבינו היה ביטול גדול מאוד מאוד כלפי שמיים. הוא היה מבוטל לקדוש ברוך הוא ביטול של 100% על 100%. 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו, ועמד בכולן. זה לא עכשיו, היום יש לך ניסיון, קשה לך, אבל אתה יודע איפה האמת נמצאת, התורה היום פרוסה. יש רבנים, צדיקים, יש בתי מדרש, יש עולם שלם, אתה יכול לבחור. אז גם אם יש לך ניסיון גדול, קצת תתגבר בראש, תבין שהאמת נמצאת פה, הנה הספרים, יש ראיות לכל, אז אתה חותך ימינה. קשה קצת, אבל הולכים בדרך השם. זמן אברהם אבינו, עוד לא מתן תורה, אחי. אין בתי מדרש, אין כלום. בית מדרש אחד, צריף, של שם ועבר. כולם עובדי עבודה זרה. 99% מהעולם, פסיק 9% מה היו? עובדי עבודה זרה. נמרוד היה עושה להם מעשה כישוף, אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה. מראה להם דברים מפחידים. היה דרך הכוכבים, מחשבן חשבונות, פלאים היה עושה להם. פילי פלאים, היו רואים ניסים מצד הטומאה. טוב, בא איזה אחד, קוראים לו עברו מלא, עומד מול כל העולם, אומר, חבר'ה, כולכם חיים בסרט. הכל חושך, רק אני אמת. מי ישמע לך, רבנו? מי ילך איתך בכלל? מה אתה מוכן לתת לי? אין לו לא כסף, לא זהב, לא שום דבר. אברהם העברי, שעמד בעבר הנהר וכל עולם בעבר השני. בעיה לאברהם אבינו, ביטול, הענבה, הכנעה. מה התורה אומרת עושים, לא זזים. ותעשו מכל השיעור חייבים לשמאל. נעשה ונשמע היה לאברהם אבינו מובנה בתוכו. עובר ניסיונות קשים. אבא שלו זה היה תרח, עובד עבודה זרה גדול, היו קניונים של עבודה זרה בכל העולם, זה לא בן אדם קטן. כל המסביבו היו והוא רחום מחפר אבון. כל מקום שהוא צועד כולם נגדו. ואברהם לא זז ולא סב ולא נע. 175 שנה עבד את אלוקים, עבודה שאי אפשר להסביר אותה בשכל של בן אדם בכלל. ועוד כשמגיע מסכן לגיל 137, אחרי שאלוקים נתן לו כבר ילד, אחרי 90 שנה עבודה, שהוא רק מתפעל ובוכה, מתפעל ובוכה. הגיע לגיל 100, אומר לו השם, בסדר, יאללה, נו, תקבל ילד. מבטיח לו הקדוש ברוך הוא הבטחות, ביצחק יראה לך זרע. זה הילד הזה, יצחק אבינו, משם יצא עם ישראל. פתאום יצחק מגיע לגיל 37, אומר לו, תשמע, תעלה אותו על העולה פה. איזה עולה? מה עולה? שחד אותו, תשמע, זהו. נגמר. יכל לומר אברהם לקדוש ברוך הוא, הבטחת לי, אמרת לי. לא אמר כלום. באומה. זה מה השם רוצה, כן, נעשה ונשמע. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, לוקח את הילד, לאן אתה הולך איתו? לשחוט אותו, מה אתה קם מוקדם בבוקר? תקום ב-12, תהיה איתו עוד כמה שעות. לא, השם ציווה, מי יעמוד בזה? מי ילך בזה? גם מי יחשוב לעשות מעשה כזה? זה מעשה של עבודה זרה, זה היה עבודה זרה של מולך. היו לוקחים אנשים, שמים אותם בכל מיני מקומות שעבודה זרה שורפים ילדים, השם ישמור. ואברהם אבינו גינה את זה 100 שנה. פתאום אתה לוקח את אברהם אבינו שהוא יעשה את הדבר. זה גם שובר לאברהם אבינו את כל מה שהוא בנה כל החיים. ואברהם, מה אומר המדרש? עמד בכל 100%. מה זה 100%? 100 על 100, לא זז. גם לא במחשמה. עד כדי כך שכשהוא שם את יצחק אבינו לגבי העולה ובא לשחוט את יצחק אבינו, קורא לו המלאך השם מן השמיים, אברהם, אברהם. אל תשלח אתך לנער. למה פעמיים אברהם? אברהם אומר המדרש, אברהם פעם אחת, אברהם שומע. מלאך מהשמיים קורא. מה אומר אברהם לעצמו? אין בעיה, מלאך הזה רוצה להפסיק אותי מהמצווה, אני באמצע המצווה. איזה מצווה? שוחט הבן, זה המצווה, שם ציווה, לא יודע. אומר לו אברהם, מה הוא אומר? שומע לי את המלאך, לא עונה לו. אברהם, פעם שנייה, לא עונה לו. אומר המדרש, עד שבא המלאך ואחז אותו בידו. למה אתה לא עונה? אמר אברהם, אבינו, שכל פשוט. תראה איזה שכל היה לאברהם. מי ציווה אותי לשחוט את הבן? מלאך או השם? השם. אז אם השם נדבך רוצה אחרת, שהשם ידבר איתי. גם למלאכים אני לא מאמין. זה אברהם אבינו. בואו נה, מדברים איתך מהשמיים. קרא עליו מלאך השם מן השמיים, מדברים את זה בבוקר. לא זז. הוא זרע בנו, אברהם אבינו עליו השלום, שתל בעם ישראל את האמונה בשם יתברך.
הוא זרה בנו את הנקודה של האמונה. להבין, שעם ישראל זה עם שחי את הקדוש ברוך הוא למעלה מהשכליים, למעלה מההבנות, יש שכל להבין דברים. ויש דברים למעלה מן השכל, זה אמונה. איפה שמסתיים השכל, שם מתחילה האמונה. ואדם שאין לו אמונה בחכם, אין לו אמונה באלוקים. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. ברגע שאדם, תפגוש אדם בחוב, ויגיד לך, אני רק אלוקים. כל הרבנים והנביאים, כולם שקרנים. ומה אתה? תביא לי, אתה מאמין רק באלוקים. תדע, הבן אדם הזה, הוא אחד מהשליחים של השטן, סמך מהם. אין דבר כזה. בכל דור ודור, הקדוש ברוך הוא נתן צדיקים. נתן רבנים, נתן אנשי אמת, שמפלסים את הדרך. שמורים את הדרך לעם ישראל. אי אפשר להתנתק מהחכמים. ניתקת אדם מן החכם, ניתקת אותו מהחיות. אומר רבי עקיבא בגמרא בשבת. אמר רבי עקיבא, עם ישראל למה דומים ליונה, שיש לה כנפיים. אומר רבי עקיבא, כל זמן שהיונה הזאת יש לה כנפיים, אתה יכול לתפוס אותה. תבוא חתודה לתפוס אותה, היא עושה הופ, היא עולה. בא לנשר, עושה הופ, הופ, מתחבא. חסד פה לסלע, הופ, עולה, יורדת. מה הכוח שלה? כנפיים. אבל מתי גמרת עליה? אם תיקח את היונה הזאת, תגזור לה את הכנפיים. עכשיו היא כבר הופכת על הרצפה, הולכת על הרצפה. לא צריך הרבה בשביל לגמור עליה. חתולה קטנה, מביאה לה ספרינט קטן, לוקחת אותה. אין כנפיים, היא לא אוכל. אותו דבר אומר רבי עקיבא. עם ישראל משולים לגוף של היונה. והכנפיים זה הצדיקים, זה הרבנים. הם הכנפיים שלנו. כשאנחנו מחוברים לרבנים, לצדיקים, לדרך, מי ייתן לך את הדרך הרי? קרב לקדוש ברוך הוא ישירות, אתה יכול? אי אפשר. השם אלוקיך יש אוכלה. איך אפשר להתקרב לאלוקים? אלא מה, כשבאים, שומעים רב, שומעים צדיק, הולכים בדרך השם אמיתית, דרך הרבנים הצדיקים, הוא מחבר אותך לשם יתברך. זה מה שהגמרא אומרת, רבי שמעון המוסני, עליו השלום. אומרת הגמרא, שרבי שמעון המוסני היה דורש את כל העתים שבתורה. כל מקום שנאמר עת, זה בא לרבות משהו. כמו בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. העתים, זה בא לרבות עוד משהו שהוא ברא. תקל במפרשים, תראו החיים הקדוש מה אומר. בא לרבות הזמן, השם גם מצר מסלול שקוראים לו זמן. הזמן לא כתוב בבראשית. מתי עשה השם את הזמן? בבראשית. שנאמר בראשית ברא אלוהים עת. עת זה בא לרבות הזמן. ועוד עת בא לרבות. כתוב שמה אדם ידע את חווה אשתו. ואז ילדה כתוב עת קין ועת הבל. תראה מה רש"י אומר, מה העת בא לרבות? שנולדו שתי תאומות עם קין. ותאומה אחת עם הבל, העתים באים לרבות. אז רבי שמעון המוסני היה תנא קדוש בזמן רבי עקיבא, אומרת הגמרא, הוא דרש את כל העתים בתורה. כל עת, הוא כתב, זה בא לרבות ככה, כל ראיות. עד שהוא הגיע לפסוק, את השם אלוהיך תירא. אמר, מה זה זה? את השם אלוהיך תירא, את זה בא לרבות. את מי אני יכול לרבות, שאני צריך לפחד ממנו כמו אלוקים? אין דבר כזה, אלוקים זה אלוקים. אז בא רבי שמעון המוסני לבית מדרש, דפק עם כל התנאים, 2,000 תנאים והמוראים. אמר להם, מחילה, עשיתי עבודה במשך 5 שנים, את כל העתים דרשתי לכם. אני חוזר בי, כל מה שאמרתי, זרקו לגניזה. אל תקראו, אל תלמדו, טעיתי בהכל. אמרו לו, הרב, למה? אמר להם, כי הגעתי לפסוק, את השם אלוהיך תירא. כולנו יודעים שצריך לפחד מהשם, בסדר. אבל אתה אומר לי, זה בא לרבות עוד מישהו. את מי אני ארבה חוץ מהשם? אי אפשר לרבות אף אחד, מחילה, אני חוזר בי, קחו את הספרים, קחו את הכל, זרקו לגניזה. קם רבי עקיבא. אמר לו, לא, הלימוד שלך אמיתי, כבוד הרב. את השם אלוהיך תירא, בא לרבות תלמידי חכמים. אתה שומע מה אני מדבר איתך? את השם אלוהיך תירא. אמר רבי עקיבא הגדול, שכל השס בזכותו, כל השס וכל המחילתות, והברייתו זה עליבד רבי עקיבא. רבי עקיבא הגדול, שהיה לו 24 אלף תלמידי חכמים, הקטן שבהם רבי שמעון בר יוחאי. הוא בא והסביר, את השם אלוהיך תירא בא לרבות את מי? תלמידי חכמים. זה נפסק להלכה. אתה רוצה להגיד שאני צריך לפחד מהרב שלי כמו שאני פוחד מאלוקים? נשמע קיצוני, כן. כי על ידי היראה. שיש לך פחד ויראה אמיתית מהרב, אתה קונה יראת שמיים. על ידי זה אתה קונה תורה. על ידי זה הברכה שלו משפיעה עליך. יש שתי אנשים באים לרב. רב אמיתי. נכנסים אליו, שתיהם אותה בעיה נגיד, סתם כבר פרנסה. ועוד הרב, אתה יכול לברך את הפרנסה? כן, למה לא? וראובן ושמעון, ושמעון.
יש לי בעיה של פרנסה, תברך אותי, אין שום בעיה. מי שבא ותנו את הדדה ואיך את ראובן, השם איתך פרנסה, השפע גדול מן השמיים. תודה רבה, אמן, הלך. שמעון, מה? מי שבא ואולי, השם איתך פרנסה מן השמיים. זה ראובן, עלה ונתעלה. תפסה הברכה. תיק פתאום מתחבר לעסק, פתאום, אופ, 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 חצי שנה. חביבי, התחיל ב-5,000 בחודר, שעו 50,000. והוא השמעון הזה, שום דבר, מדחי לדחי. מה זה בין זה לזה? פשוט. זה ראובן שבא לרב ואמר לרב, הרב תני ברכה על פרנסה, הוא בא בנייה, אומרים בערבית. תמימות. האמין שמה הרב מוציא מהפה, זה משה רבנו מוציא עכשיו. אז התקיימה הברכה. הוא אמר אמן, האמן הזה למעלה בשמיים נחתם, זהו. מהיום יהיה לך שפע איפה שלא תיגע תצליח. שמעון הזה הולך חזרה הבית, השתומת לנו, היה איתה צלב, כן, לא נראה לי הרב הזה. בירך אותי כזה מהר, היה מלא אנשים. איזה, הזיזו אותו באמצע שדיבר איתי. לא יודע בכלל אם אמר את השם של אמא שלי כמו שצריך. אמרתי לו, שמעון בן פרטונה, אמר שמעון בן פרי, לא יודע מה. יש לו ספקות, קיצר. שואלים אותו, אחי, אומר, איפה היית אצל הרב? איזה, כן, לא יודע, אתה יודע, אומרים, זה טוב, אז הלכתי על הדרך. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, הלכת על הדרך. אין לך ברכה, מותק. אתה רוצה ברכה? צריך אמונה. כשיש לך אמונה אמיתית, ואתה לא מעל דברי הרב, תדע, זה כלל ברזל. הברכה חייבת לחול עליך. הקדוש ברוך הוא ככה ייצר את העולם. ככה השם יתברך מנהיג את העולם. תלוי במה באנו. אם אנחנו מאמינים, הברכה יורדת לנו בידיים. אבל אם יש לנו ספקות בברכה, הרסנו. גם יבוא וסיתנה בבסליה עליו השלום. ויעמוד פה, יברך בן אדם. ואין לבן אדם אמונה, גם בבסליה יכול להושיע אותך. אבל אם אתה בא עם אמונה טהורה, אתה מבקש ברכה אפילו לא בבסליה, אפילו מרבי יונתן. מבקש ממנו ברכה. אתה מאמין. אתה תראה איתו ניסים ופלאות. אתה לא תאמין. פונה, הוא בירך אותי, פח, תראה מה זה, פתאום טק, מכרז, לא יודע מה, פאק, הסתדר, פתאום זה קירישה. פתאום ההוא, אמא שלו התרפאה, מאיפה זה קורה, איך זה קורה? אמונה, אמונה, אמונת חכמים. אמונת חכמים זה הדבר הכי חזק בעולם שיכול להיות, והדבר הכי קשה גם מצד שני. אם האדם אין אמונת חכמים, גמור. אבוד הבן אדם. אם יש לכם אמונת חכמים, אפילו אין לך כיפה לי על הראש, אתה יודע מה? אין לך כיפה, כיפה. סיפר לי הרב, סייעת ישמעיה, לפני כמה חודשים הייתי במנהטן. אני יוצא לרב, דיברנו על כל מיני דברים. אמר לי, רבי חיים, מה אתה חושב? מה תיקון הדור? רבי יושע פינטו הצדיק, היה בעצם בית חולים בעליכם, כל החלק הזה פתוח. הוא דלוחצים מהכבד, השם ישמור, סרטן בכבד, סרטן בלבלב. והוא אחו מחפר אבון, כולו תקירות, מלמעלה עד למטה. אז הוא שכב במיטה חודשיים, רק שוכב. אז אני זכיתי, הייתי שם איזה שבועיים, ואז הוא אמר למישהו שעלה אותי למעלה לחדר שלו, נכנס, ישבתי איתו 3 שעות. אמר לי, מה אתה חושב לפי העניין שלך תיקון הדור? אתה מסתובב בכל הארץ 20 שנה. אמרתי, לפי דעתי, אמונת חכמים. אמר לי, למה? אמרתי, הטלוויזיה עשתה עבודה כזאת יפה במרכאות, להרוס את כל אמונות החכמים של עם ישראל. והרסה אותה. לכלך על הרב ההוא, על הרב ההוא, זה גנב, זה פדופיל, זה זה, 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 אוקיי, שוחד, זה מחביא, זה מרים, זה מה של מריחואנה. הקיצר, טובים, רעים, בלבלת הכל. עם ישראל מסכנים, תמימים. שבים כל היום בזה, מול הטלוויזיה, מי מאכיל אותם? לא הרב עובדיה יוסף, לא הרב יוראי ברג'ה זצ"ל. טלוויזיה, עמלק. הרסת אמונת חכמים. אמר לי רבי חיים, מה שאמרת, זה התיקון. תיקון הדור זה אמונת חכמים. וזה לא מתחיל באנשים הפשוטים כמוכם. זה מתחיל בתלמידי חכמים כמונו. שמעתם? בנו זה מתחיל. אנחנו צריכים להתחזק ראשונים בדבר הזה. ועל כל עם ישראל. דיברנו על זה ככה באריכות. אמר לי, בוא אני אחזק אותך אמונת חכמים. אמרתי לו, בכבוד הרב, תחזק אותי, יאללה. חזק אותי. אמר לי רבי חיים, אתה מכיר את פלוני אלמוני? אמרתי לו, כן, בטח, חסיד של הרב מספר 1. בן אדם בין 5 העשירים הכי בעולם. 5 העשירים שהכי גדולים בעולם, יש אחד מהם שהוא חסיד של הרב. לא נגיד השם. כי מסריטים ועושים, עזוב אותי. קיצורו של עניין, הוא אומר לי, בוא תשמע חיזוק רבי חיים לא מהעולם, איך הוא נהיה עשיר? עכשיו, אני מדבר איתך על בן אדם טייקון מפחיד, כאילו. מיליארדים. טייקון, טייקון, כאילו. משהו מפחיד. חצי מהמדינה הזאת שלו, חצי זה פה בו, שדרות שלמות במנהטן, הכל שלו, כאילו. מפעלים מפחידים, משהו מפחיד, מפחיד, מפחיד. הוא סיפר לרב, חסיד של הרב קרוב קרוב, הוא סיפר לרב שהוא היה צעיר, לימים הוא היה שובב, שובב קצת. היה חי באמריקה, איזה 20 חברים, כולם בעלי עסקים מתחילים, כאילו. הוא היה בן 22, אמביציוני כזה,
אבל שובב, עושה כל מיני מהלכים. קיצורו של עניין, הוא רצה להיות עשיר, רצה להיות מיליונר, רצה להיות עשיר. טוב, כל אחד ניסה את המזל שלו. אחד מהחברים פתח מפעל כזה, אחד עשה כך, אחד זה, זה נפל, זה קרה, זה הלאה, אמר להם, אני אעקוף את כולכם. אמרו לו, אתה לא רציני, אתה מתחיל משהו, לא מסיים, הקיצר. אתה יודע, בין החברים, גיל 22, כולם האנשים שרוצים להיות בעלי עסקים, האבות, ההורים שלהם, כולם זה אנשים עם כסף. אז זה גם זה שלהם, מה שנקרא האידיאל שלהם. קיצורו של עניין, אמר להם, אני אקבל ברכה מהרבי מלובביץ'. תשמעו סיפור אמיתי. הרבי מלובביץ' יברך אותי, ואני אהיה הכי עשיר. אמרו לו, בסדר, לך לרבי מלובביץ'. הוא הגיע ל-770, בקווינס, הרבי אז היה חי, נכנס אליו, עמד עם כולם בתור, אתה יודע, מגזים, הרבי נותן לך דולר. כל אחד קיבל דולר, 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 אחרי זה הרבי אמר דברי תורה. כולם ישבו, היה איזה 2,000 איש, הוא ישב ביניהם, והרבי אמר דברי תורה ביידיש, וזה פתאום הרבי אמר באנגלית, מי רוצה להיות עשיר ירים את היד. תשמעו, סיפור אמיתי, חבר'ה. הוא אומר, 5 אנשים ירימו את היד, אחד מביניהם זה היה הוא. הוא ירים את היד, בלי לעשות חשבון. אני רוצה להיות איש עשיר, אמר לרב. 2,000 איש. אמרו, אתה ואתה, 5 איש, תבואו אליי בסוף. נגמר הדסה של הרבי, הם באו, לא יודע בדיוק מה הוא אמר להם, הוא גם בא. אמר לו, הרבי, איך קוראים לך? אמר לו, כך וכך, איפה אתה גר? אמר לו, כך וכך. מה אתה יודע לעשות? אמרו, עשיתי קצת פה, אתה יודע, עסק זעיר פה, עסק זעיר פה, פה עקיצה, פה נפילה, מבין יבין. אמר לו, טוב. בואו תקשיב. תלך, אני רוצה שתארגן סכום. אמר לו, איזה סכום? אמר לו, לך תארגן, שמו מה אמר לו. לך תארגן, אמר לו, 30 מיליון דולר. ואת כל ה-30, תשים אותם בבורסה על נפט. במקום פלוני אלמוני. ותתעשר, אמר לו, עושר עצום. ואתה תחזיר את ה-30, ויהיה לך, איך אומרים, לא כבר מיליונים, מיליארדים יהיה לך. מה, כן הרב? כן. אמן, אמן. איך תארגן את הכסף? אמר, לא יודע, אני אעשה הלוואות, אני, אתה יודע, הוא היה קומבינטור. אני עושה מה שהרב אומר, אני עושה. הוא מספר לרב, יצא החוצה לרחובות, חזר לחברים, חבר'ה, אני, יש לי עסקה מפחידה, מי נכנס איתי? סיפורים, אתה יודע. עכשיו הוא תמים עם הצדיק. כל אחד, גם מכירים אותו, אמרו לו, תשמע, אתה משוגע, אתה פסיך, ילך מפה. אבל הוא לא הרפא. במשך 1.5 שנה, הוא תפר מהלכים עד שירגן 90% בהלוואות, 30 מיליון דולר. לקח את הכל, שם את זה איפה? בנפט, שהרבי מלובביץ' אמר. הוא מספר, הוא שם את זה בנפט. אחרי חודש, זה התעדה. היה נפילה של מטח שם, נפל שם המניה בבורסה, התעדה לו הכסף. עכשיו זה לא שלו בכלל. 90% מהכסף הוא לבא אותו. 30 מיליון דולר הוא מספר לרב, נעלמו. הרב אומר לו, מה עשית? הוא אומר לרב, נכנסתי הבית, לקחתי בקבוק יין, שתיתי יין, הפכתי בקבוק, התחלתי לרקוד. ככה הוא אומר לרב. ספר לכם מהרב דברים, חבר'ה. הרב אומר לו, הטלפון שלך הוא צריך, זה הזמן הרציני הוא צריך. הוא אומר, מה? הוא אומר, התחיל לרקוד. הרב אומר לו, מה, אתה רציני? אמר לו, רקדתי כל הלילה ואמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מאמין בברכה. הרבי מלובביץ' אמר לי, מה לעשות, 30 מיליון עשיתי? מהנפילה אני אתעשר, ככה הוא אמר. הוא אמר, אז הרב אמר לו, מה עשתה למחרת? אמר לו, ברחתי מהעיר שהייתי גר, כי רצו להוריד אותו. הוא אמר לו, ברחתי מהעיר, התחבאתי שנה בניו ג'רזי. הוא התחבא. אם רואים אותו, מורידים אותו. חייב כסף לאנשים. שנה התחבא, הוא אומר לו, אחרי שנה, הוא אומר לו, מה עשת כל השנה, הרב? הוא אומר לו, כל השנה התחזקתי, הרב. התחזקתי, הרבי אמר שאני אהיה מיליונר, אני אהיה מיליונר, שאין לו כלום, 100 דולר אין לו. הוא עבד בזה תחנת דלק. והאנשים הכי פשוטים. חסך לא יודע מה, היה לו 5,000 דולר. תשמעו מה זה. אחד מהאנשים תחנת דלק אמר, תשמע, יש דלק שאנחנו צריכים להביא, לא יודע מה, איזה בלון דלק, לא יודע משהו. אתה רוצה להיכנס 5,000 דולר? זה מה שהיה לו. אמר לו, כן. מה האחוזים ירוויח, לא ירוויח? אחוזים טובים עוד שתרוויח, אתה תקבל לפחות פי 3.
הוא אומר, שם, עבר חודש, קיבל 15 אלף דולר. לקח את ה-15 אלף דולר, חזר חזרה לבורסה. הלך לבורסה לאן? לנפט. שם 15 אלף דולר, תשמעו מה זה. 15 אלף דולר, עובר חודשיים, טלק, 150 אלף דולר. 15 אלף דולר, נהיו 150 אלף דולר. לקח את הכסף בבורסה. מי שמה? טק, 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 טק. היום הוא מאורך, הבן אדם הזה, למעלה מ-7 מיליארד דולר. בכסף קש שיש לו, ביד. ובנקים מלווים ממנו כסף. בנקים ארצות הברית מלווים ממנו כסף. הוא אומר לו, הרב, מאז עד היום, כך הוא אמר לו, 30 שנה עבר. הרב, בוא תבין, אני מגיע לעסקאות, העסקאות של נדלן מפחידות. הוא אומר לו, אני אפילו לא מבין, לפעמים מה מדברים איתי בעסקת נדלן. אני עושה את העסקה, עושה פרסה עם הגב, הולך, כבר בדרך שאני הולך, אומר לו למטוס הפרטי שלי, והוא אומר לי, תשמע, זכית. אמר לו, אין עסקה אחת שנפלתי בה. 30 שנה. רק מרוויח. הרב אמר לי, רבי חיים, הוא חיזק אותי, את הרב, באמונת חכמים. לכאורה מה, לקחת 30 מיליון דולר, שמת אותם, רבנו, 30 מיליון דולר, היו הורגים אותך, קוברים אותך בבית שיקמה פה, עושים לך אנדרטה, עושים לך. עזוב 30 מיליון דולר, 300 אלף שקל עושים לך אנדרטה. תראה את הבן אדם. הלך באמונה תמימה. כשיש לאדם את האמונה, על ידי האמונה, זה קרש קפיצה. לתורה, לתפילה, לתעודה, לברכה, לפרנסה, לשפע, להכל. כשאין לך אמונה, מחלישים אותך אנשים מסביב, אל תשמע לאף אחד. אל תשמע לאף אחד. תשמע לצדיקים, תשמע לשם. את כולם תכבד. תלך עם הקדוש ברוך הוא. עוד סיפור על אמונה, אני אספר לכם. קצר אבל מחזק. מאוד. יש אחד מהצדיקים, אולי הוא היה פעם, לא יודע אם הוא היה בבית שיקמה. קוראים לו, מבקשי אמונה, אדמור. הוא נכד של רב אהרון רטה. עליו השלום. אתם מכירים אותו? היה פה, רבי יוסף. שבת היה. שבת. זה הבן אדם הזה, תדעו, אשכנזי הזה קדוש עליון. הוא היה אצלי לפני כמה חודשים, עשיתי איתו שבת. ביום שישי וזה הוא בא. דרש, נהנה כל השבת, אף באוויר. אמר לי, יש משהו שבת? אמרתי לו, כן, יש מושב שחר. יש לי שם חבר'ה, בוא נלך שם איזה 100 חבר'ה. דרש במושב שחר עד איזה 1 בלילה. היה אור גדול איתו. אחרי זה נכנס לאוטו, היה צריך ללכת. ראיתו קורא תהילים. 1 בלילה, בדרך לירושלים. אמרתי לו, הרב, אתה נוהג לקרוא תהילים? אמר לי, בוא תשב פה לידי, נספר לך סיפור, יחזק אותך. שבתי לידו. אמר לי, תראה, רבי חיים, הוא אומר, אני התחתנתי עם הרבנית שלו, הוא התחתן עם הרבנית שלו, לפני למעלה מ-32 שנה. אחרי שהוא התחתן, עבר שנה, שנתיים, הרבנית שלו לא נכנסה להיריון. ספר לכם ממנו, הוא סיפר לי. שמע, מה זה חיזוק מפחיד. הוא אומר לי, טוב, הלכתי לרב אהרון רטה, זה סבא שלו, לקבר, התפללתי. היא בצער, התפללתי, עבר 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים, אין ילדים. אמרו לו, הרבנים הגדולים שהוא התייעץ איתם, כנראה לא יודע מי אלה, אמרו לו, תשמע, אתה עשה בדיקות. הוא הלך עשה בדיקות, אמרו לו, תשמע, אתה... לא יכול להביא ילדים. בדקו את אשתו, אמרו לו, גם אשתך יש לה בעיות, וגם אתה, אין לך זרע, קיצר. אתה לא יכול להביא ילדים. שכח מזה. אין דבר כזה. חזר הבית, אומר הרבנית שלו, הייתה בצער, רק בוכה. ב5 שנים נשוי, אין ילדים, מה אמרו לו? אפס. הוא הלך לפרופסורים גדולים, מבינים. הוא אומר, איפה לא הלכתי? איזה צדיק לא הלכתי, הוא אומר לי. לכולם, מה זה היה חי הרב מרדכי שער רבי עליו השלום? ראש ישיבת בית אל. הלך אליו, ישב אצלו, הרב מרדכי שער רבי היה קדוש עליון. הסתכל עליו, נרדם לו, על הקורסה ככה, היה מבוגר. התעורר, אמר לו, תקשיב, רבי יוסף, קוראים לו רבי יוסף יהודה. אמר לו, תשמע, רבי יוסף. רבי יוסף יהודה בן ילטה. זה השם שלו. השם ייתן לו ברכה והצלחה. צדיק גדול. אוהב את עם ישראל באמת. אמר לו רב מרדכי שער רבי שהוא קודש הקודשים, מה אמר לו? לא אין לך ילדים בגלגול הזה. אתה לא בתל ילדים. גלגול שעבר אמר לו, היה לך 12 ילדים. עכשיו פה, בגלגול הזה לא בתל, יהיה לך תלמידים, זה הילדים שלך. ילדים לא יהיה לך.
הוא אומר, אתה יודע מה זה לשמוע דבר כזה מכזה קדוש עליון? תבין לבד. הוא אומר, חזרתי הביתה, אמרתי, איך אני אגיד את זה לרבנית? קומר אותה. השארתי את זה לעצמי. לא ידעתי מה לעשות, אבל באותו לילה הוא אומר לי, החלטתי שאני, כך הוא אמר לי, יוסף, לא מוותר. אני לא מוותר לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, נסעתי, הוא גר בירושלים, נסעתי לרחל אמנו. לקחתי ספר תהילים בלילה, בכיתי כל הלילה של רחל. אמרתי לרחל, אמא רחל, את יודעת מה זה צער, שאין ילדים. לך לא ילדים, אתה היית עקרה, כמה בכית. יעקב אבינו, כל מי שיתנו לך אותו, נתנו אותו ללאה. עבר צער, לאה הביאה שש בנים. חצי מהשבטים זה לאה. בסוף רחל אומרת ליעקב אבינו, אבא לי בנים, עם עין מתה אנוכי. היא הייתה במצב של הכי קשה. בסוף הקדוש הוא פקד אותה. הביא לה את מי? יוסף ובנימין. יוסף היה שגול כמו כל השבטים. הוא אומר, בכיתי כל הלילה, אצל רחל אמנו, ואז אמרתי לרחל אמנו שאני מקבל קבלה. תשמע, הוא זיזה אותי. זיזה אותי לגמרי. אתה לא איזה קבלה קיבלת, הרב. תשמע, הוא אמר לי. הוא אומר לי, קיבלתי קבלה שכל לילה, כל לילה, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון, כל לילה, אני גומר את כל הספר תהילים. אמרתי לו, מה זאת אומרת, עד מתי? הוא אומר לי, עד שיהיה לי ילדים. הוא אומר לי, רב חיים, 31 שנה אני קורא ספר תהילים בלילה. כל הספר. לא, פספסתי יום אחד. לפני שנתיים וחצי, אני עומד בן 70. עוד שנתיים הוא בן 70, חבר'ה. לפני שנתיים וחצי, אשתו בת 60. אשתו פתאום מרגישה כאבים בבטן. תשמע, משהו מפחיד, זה מפחיד. סיפרתי את זה לרבי יושיהו, לרב שלי, הרב שלי, בהלם. 31.5 שנה, אין לו ילדים! הלכו, עשו לה בדיקות, בית חולים, מה אמרו לה? גברת, בת כמה את? לא יודע, 60, לא יודע כמה. את בהיריון. נולדו לו תאומות. ראיתי אותם. אומר לי, רב חיים, 32 שנה אני קורא ספר תהילים כל לילה. אמרתי לקדוש ברוך הוא, לא מעניין אותי כלום. גלגול שעבר, היה לי ילדים, לא היה לי, כן היה לי, אתה רחמן, תרחם עליי, תביא לי. מה זה אמונה של בן אדם? אתה קורא ספר תהילים פעם אחת בשבת, אתה משוויץ בכל בית שקמה. שגמרת ספר תהילים. זה שעתיים וחצי קריאה, רבנו. אתה יודע מה זה כל הלילה לקרוא ספר תהילים? אה? בוא נראה אותך. בוא נראה, תקרא בשבוע שלוש פעמים ספר תהילים. שבוע אחד. תתקשר אליי, רבי חיים, תוציא אותי מהנדר, אני עייף. לא יכול לקרוא. אמרתי לו, הרב, אני בהלם. והוא אומר לי, אז עכשיו שאתה מדבר איתי, אני צריך כבר להתחיל. אמרתי לו, אבל יש לך כבר שתי בנות. נגמר הנדר. הוא אומר לי, לא, אני רוצה עכשיו בן. אמרתי לו, הרב, אתה בן 69. הוא אומר לי, נו, אז מה? למה, השם יתברך, קצרה יד השם? היד של אלוקים היא ארוכה. אמרתי, מה, באמת? הוא אומר לי, כן, אני ארבעים את הספר תהילים עכשיו, אתה לא רואה? עד שנגיע לירושלים, אני גומר חצי, מגיע הבית, אני גומר עוד חצי, אני הולך לישון. תראה מה זה בן אדם, מה זה אמונה בשם, מה זה ויאמינו בהשם משה עבדו, מה זה כשבן אדם הולך עם השם בתמימות, לא עוזב את הקדוש ברוך הוא, יש פה אנשים צריכים פרנסה, יש כאן אנשים צריכים זיווג, יש כאן אנשים צריכים שלום בית, יש אנשים צריכים רפואות, אמרו לך כך, כך, לא יודע מה, התפעלת חודשיים, שלוש, תיאשת, מה אתה מתייאש? מה תמיד, מה עובר עליך רבנו? קח ספר תהילים, תתבודד, תקרא תהילים, תלמד תורה, גם בלימוד תורה אותו דבר. אדם למד תורה שנה, לא מבין את הגמרא. אז מה, אז תלמד 5 שנים. אני 7 שנים, ישבתי בישיבה של מורנו הרב, השם ישמרהו, באשדוד. הכנסתי לישיבה לפני 20 שנה לערך. 7 שנים ראשונות, תשמעו, אני אומר לכם, לא הייתי מצליח להבין את הגמרא. לא מצליח להבין. ולומד. כלום. סתום. אתה יודע זה יוש? חברים שלך מתעלים, מוצאים במבחנים 100, לא יודע, מתקדמים. נהיים לך מגידי שיעור, עניינים, ואתה אחורה. היה 4 כיתות, הייתי בכיתה הכי נמוכה. לא שיום אני גאון, לא גאון.
אבל עכשיו הוא החליט לפתוח, פתח. הייתי לומד ולומד ולומד, וכל זמן הייתי בוכה להשם בתפילות. יא ריבון העולמים, עד מתי תפתח לי, תפתח לי, תפתח לי, הייתי כל זמן בוכה לרב, אני זוכר. רב אמר לי עוד מעט, רבי חיים צדיק, קדוש ברוך הוא יודע מה עושה איתך. השם רוצה לזכך אותך, אמר לי, קוטט אותך, השם, שמן זית זך, קטית, למאור. אמר לי, אתה צריך להעיר לעם ישראל, חכה. רבי יושע פינטו הצדיק, רואה מקצוע עולם ועד סופו, אמר לי, רבי חיים, חכה, אמרתי לו, מה חכה, אני גמור, הרב, אני 6 שנים בישיבה, 5 שנים בישיבה, וואלה, כנשים, 50 שנה, עקפו אותי בגמרא. מבינים, הכל, תוכנים, לומדים, עושים סיכומים, לא יודע כלום. תמשיך, תמשיך. אבל מה, תמשיך כמה, בן 50 בסוף. תמשיך, תמשיך, צדיק, תמשיך. אמרתי לה, תהיה לך ישיבות, תהיה לך זה, יהיה לך פה, אמרתי לה, עצמי, מה הרב מדבר? כאילו, באת לחזק אותי, כאילו, אתה יודע. יהיה בסדר, אתה יודע, כולם אומרים לך, יהיה בסדר, אתה מכיר את היהיה בסדר? וואלה, ככה היה, אחי. למדנו, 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 אחרי 7 שנים התחיל להיפתח. מעבר 10-11 שנים, יום אחד רב קורא לי, אומרים, שמע, רבי חיים, תפתח פה ישיבה. אתה יודע, נפתח ישיבה? אמר לי, כן, תפתח שמה, תפתח פה, תפתח, תעשה מדרשייה, תעשה פה, כמו שהצדיק אמר, ככה היה. למה? כי אנחנו בתמימות עם הצדיק. לא מבינים, לא יודעים, לא יודעים שום דבר. תראו, הרב, זה כבד עליי, פתחנו מתחילה ישיבה, אני זוכר, יצא 45,000 שקל בחודש, אני זוכר. זה היה סכום עתק, מי הביא לי את זה? לא בכיוון אפילו. דבר עם הרב, הרב, מה אומר לי, עכשיו אתה לבד. אמרתי לו, מה, הרב, שחרר לי משהו. אמר לי, לא, יש לך ישיבה לבד עכשיו, זהו. כשישיבה תקיים, אתה הכל לבד, אומר לי. תלמידים לבד, הכל, הפרנסה, תביא את הכל לבד. אתה לא יכול להביא. אומר לי, לא, לא, לא יודעים, תתפלל. חודש ניסים, זה פתאום בא, הוא בא, זה מביא 5,000, זה 4,000, זה 3,000, אתה לא מפלא כסף בא בכלל. אחרי זה בן פורט יוסף זה גדל, פתאום נהיה מחזור של חודש 250,000 שקל, מי יביא אותם? אני מכיר עשירים? לא מכיר עשירים. איך זה בא? תשאל אותי איך זה בא. תשאל אותי. לא יודע. יש מישהו למעלה, הוא מלווה את הכל, הוא מסדר את הכל, הוא פותח את הכל, הוא נותן את הכל. הקטה, תעמוד כמו גבר מולו. תעמוד מולו ישר. תבקש. ריבונו של עולם, אני רוצה לעמך בית ישראל. אל תביא לי כלום, כך תן להם ישירות. אתה לא מבין איך. נגמר הסוף, כל פתאום בא איזה בן אדם, קח צ'ק 20,000, קח זה 20, זה טק, טיק, טיק, טיק. בום, שכירות, לא יודע מי תח, מי נגד מי, תק, תסדר את הדברים. אני גם קם ועושה דברים, כי אני מצווה לעשות, אבל ההשתדלות שלי היא 20% מול 100. וגם את ההשתדלות, האלוקים אותך את הכוח לעשות. אבל זה מתי זה זרוע אצל האדם צדיקים? כשבן אדם הולך עם אמונת חכמים אמיתית. צריך לנו סתם דוגמה עכשיו, לא רוצה להכניס אתכם בתוך המהלך, אבל רק נקודה מלמעלה. אנחנו קיבלנו ישיבה לפני 1.5 חודש בברנע. הוציאו אותנו משם. לפני כמה שבועות. הרב אמר לי, רבי חיים, מה קרה? מה אתה לא משנה, עלי בית ג' ד' העיפו אותנו החוצה, אנחנו בלי ענה הקהילה גדולה. הוציאו אותנו. אמר לי, מה נעשה? אמרתי לו, הרב, אני יודע מה לעשות. לא יודע מה לעשות, מטלטלים אותנו מווילה לווילה, מקום למקום, מביזיון לביזיון. אתה יודע, זה לא בצ'יקמה, אתה קם, בונה, עושה. שם זה הכי טילי לאו יורים עליך, אחי. אשקלון סיטי, אשקלון אותיות אש וקלון, אחי. בוא תילחם איתם, נראה אותך. 14 שנים, ראשי הערים, רמים אותך, מזייפים אותך, הכל. הרב אומר לי, מה הסיפור? אם תומר יעלה, זה טוב לישיבה, אמרתי לו, כן. אז הוא יעלה, אמרתי לו, איך יעלה, הרב? הסיכויים שלו, זה הסיכוי. אומר לי, רבי חיים, אתה איש מלחמה, אני איש מלחמה. אמרתי לו, שבועיים, אומר לי, רבי חיים, מה שבועיים? ביומיים אנחנו מעלים אותו. טוב, אבל הרב, הבלתי יאמן. אתה רואה את הסטטיסטיקות, את המהלכים, את העניינים, אין מציאות! אין מציאות. הצדיק נלחם. מסכן, בתוך מיטה, שוכב אחרי ניתוח, עכשיו עשה ניתוח עוד הפעם. כל החלק הזה שהבטן שלו פתוח בכלל. בן אדם במצב רוח ומחפר אבון, מתוך מיטה, עם טלפון, טק טק טק, הוריד את כל העיר. אני ראיתי את זה בעיניים. אנחנו מגיעים יומיים לפני הבחירות, הוא אומר לי, מה המצב בשטח? אמרתי לו, על הפנים, הרב. הוא אומר לי, אתה, זה רק מה שאתה רואה, אתה לא יודע מה קורה בפנים. זה לא הרב, אני אומר לך סטטיסטית, זה היה לבית גימא, אמר לי רבי חיים, תעשה מה אני אומר לך. פתאום אני עושה, תלך ימינה, תלך שמאל, תתפלל, תעלה, תראה, תעשה שקיפות צמיחה, פה תישן, פה תאכל. תעשה מה הצדיק אומר לך, אל תבלבל את המוח. לא, אל תגיד שאתה מבין, אתה לא מבין כלום. תעשה!
הגיע היום של הזה, של הסוף. הוא אומר לי, נו מה, אמרתי, הוא עכשיו התחילו את הספירה, 10:30, כבר 1,500, הוא מוביל. הוא אומר לי, רחיים, זה רק לתת להם הרגשה, יהיה להם רכבת הרים, אמר לי, חכה תראה. טוב, אבל הרב, מה, איך? אומר לי, רבי חיים צדיק, זכות האבות שלי. אין מצב שהוא לא עולה. חבר'ה, ככה היה. עכשיו, תרי, חי. כל העיר מדברת איזה קידוש השם מפחיד היה עם רבי יהושע פינטו, שיכריע את כל המערכה מחוץ לארץ. ממנטה. בן אדם בתוך מיטה, תחשוב, כל יום שוכב במיטה. כולו חולאים לו עליכם. עם טלפון, פיק, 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 כמו טטריס. וופ! שולחים עם צדיק, הולכים בדרך אמיתית, יש לבן אדם את הישבת ההצלחה. כמה צריך? ויאמינו בהשם משה עבדו, לחזק את האמונה בשם יתברך. אנחנו לומדים תורה, קמים בבוקר להתפלל ברוך השם, מקיימים מצוות, שתבח שמו לעד. אבל רק רגע, רק רגע, כל מצוותיך האמונה, אמר דוד המלך. התורה הזאת, המצוות שאנו עושים, הדברים שאנו עושים צריכים להוליד בנו את הנקודה הזאת של האמונה בשם יתברך, את האמונה בצדיקים, את הדרך השם האמיתית. כשבן אדם הולך כך, בלי נגיעות, בלי דמיונות, מצווה זה מצווה גדולה וענקית מה שאתה אמרת לי, אתה בחוץ. תדע, לא פשוטה. ענקית! היה סיפור כזה אצלי עם בבסלי, הזכרת לי אותו בחוץ. סופר על צידנה בבסלי, עליו השלום, זכותו דגן בעדכם, בעד כל עם ישראל. בעד רבי יונתן הצדיק והחביב. רבי יונתן היה איתי בצרפת, זכה. היינו מהאדמור איזה יומיים. יש עוד שבועיים עוד מהלך, אתה יודע. נדבר איתך עכשיו, ניקח אותך איתנו. אתה מרשים לרבי יונתן לבוא איתי יומיים? כן או לא? רק יומיים. אה? רק יומיים. רק יומיים אמרו פה. ויש לך אולטימטום פה, 48 שעות, אדוני. קיצורו של עניין היה מעשה עם סידנה בבסלי עליו השלום. פעם בבסלי הגר במרוקו בעיר שקוראים לה תפילילט. ופעם אחת ביקשו מהרב שיבוא לאיזה כפר, לא זוכר את שמו במרוקו, מרחק 200 קילומטר מתפילילט, שיגיד שם דברי תורה באיזה בית כנסת. לקחו את בבסלי העגלון עם הסוס וזה, בבסלי בא אמר שם דברי תורה. נגמר דברי תורה, הכל, הרב בירך שם את הקהל, הרב יצא החוצה, הלך בא עוד לעגלה, פתאום ירד, הסתובב, קרא לגבה של בית כנסת. אמר לו, תגיד, יש פה מקווה? ככה שאל בבסלי. סיפור אמיתי, סיפר אותו מי? ראיתו כתוב בספר, אבל מי סיפר אותו? יש לי איזה מוקלט. מרן הגאון, הרב עובדיה יוסף, זכותו תגן בעדנו אמן. יש לי איזה מוקלט שהרב עובדיה מספר את זה. קיצורו של עניין, בבסלי עשה פרסה, אמר לגבה של בכנסת, יש מקווה? הוא התחיל לגמגם. כן, כבוד הרב, לא, היה, עכשיו אין. אמר לו, יש מקווה או אין מקווה? אמר לו, תראה הרב, אתה רואה את המבנה הזה שם, איזה מבנה כזה שבור. זה המקווה. מקווה נשים כמובן, כן? זה הכי חשוב. זה המקווה, אבל זה כבר לפני כמה שנים לא עובד. היה מפולת שם, היה דברים לא טובים, לא יודע מה, ואין כסף. הכפר, הכל, כולם, הקהילה, דלה, עניים, אין כסף, אין כלום. אמר לו, אז מה עושים בנות ישראל? אמר לו, עולים על העגלה וסוס, נוסעים 150 קילומטר. אמר לו, מה? סכנות דרכים, טח, בטח נשים לא טובלות, אומרות שהן טובלות. ובסלי קיבל רתיחה, רטן, אמרו לו, הרב, תראה, הוא אמר לו, הגבי צדק אמר לו, הרב, גם אם היה מקווה היום, גם אם היה בעשיר עכשיו, בוא נענו מקווה, נגיד, סתם דוגמה, כבוד הרב, גם להביא מים, צריך מים מהשמיים, גשמים. 3 שנים כבר לא ירד גשם. באותו מקום, באותו אזור, ברובה, 400 קילומטר רבוע, היה בצורת. 3 שנים לא ירד גשם. אמר לו, מה קשור גשם? הבסלי רתח. הבסלי היה לא פשוט, מי שיקר אותו מקרוב. הרב סיפר לי הרבה סיפורים עליו. סבא של הרב זה בבא מאיר, וסבא רבא של הרב זה בבסלי, מצד האמא. מצד האבא זה משפחת פינטו. כצורו של עניין, בבסלי אמר לו, לעגלון, לך. אמר לו, לך לי. אני לא חוזר. שמע שבבסלי אמר לו, הרב, מה נעשה פה? אמר לו, מה נעשה פה? עכשיו מקווה. אמר לו, תפתח פה את הדלת. אמר לו, הרב, סכנה להיכנס מפולת. נפל לגג מלמעלה. אבנים, זה אי אפשר. אמר לו, תפתח! אמר לו, תפתח! אמר לו, הרב, זה שמה מים, 5 שנים, 6 שנים ככה, אתה יודע, זה כבר ריקבון, לא יודע מה. תפתח! שמע, הם פתחו את המקום. כל המקום היה עבור חום חפר אבון. חולדות, מה שאתה לא רוצה, היה שם. היה מדרגות כמו של מקווה, אתה יודע. והיה שמה ירוקת. משהו מפחיד. בבסלי, הוריד את הנעליים, שמע מה זה סידנה, ונכנס עד לפה.
כולם מסלוצית בבסלים שם. זה מחלות, זה אמר להם בבסלי. נשבע לכם בתורה אמר להם, לא יוצא מפה, עד שלא יבואו עכשיו בנאים ויבנו את המקווה. סיפור אמיתי. הם קלטו שהרב עומד על זה פגז, השמוע עשה להרעש בכל הכפר, באו אנשים שיודעים לבנות, לא יודע מה, הוציאו את הרב, תחילו לשבור בום בום בבסלי לא זה. שלושה ימים, מספר השמה של הרב, סידנה בבסלי, לא ישן. הוא רק הולך, בדברי תורה, עם עוד בן אדם פה, עם גמרא, חוזר ככה. הוא רואה, אני משגיח על העבודה כאילו. זה מתעייף, הוא מחליף אותו. בבסלי הולך, שלושה ימים, עשו מקווה. הכל בנו, סידרו הכל. אמרו להגבי, הגבי לסידנה בבסלי, הרב, השתבח שמו לעד. בנו מקווה, אבל תסתכל, כאילו, צהריים היה, כמו היום, איך היום היה, היה איזה ענן אחד היום בשמיים חבר'ה, היה ענן, בבוקר, לא היה, הכל היה פתוח, כחול, אותו דבר היה. אמר להם במרוקאית, אנחנו עשינו את שלנו, עכשיו האלוקים יעשה את שלו, הרים את הראש לשמיים, אמר ריבונו של העולם, אנחנו עשינו את שלנו, שיהיה מקווה לנשים לטבול, זה השם ישמור. איסור נידה זה קרת, בר מינן. ילדים מתים קטנים בגלל הדבר הזה. אנחנו עשינו את שלנו, ריבונו של העולם. תוריד גשם. בבסלי התחיל ללכת ולקרוא שיר למעלות. מזמורי תהילים עכשיו. ככה, ליד המקווה. הוא הולך, קורא מזמורי תהילים, מספר השמה של סידנה בבסלי, והרוחות באותו כבר התחילו לנשב. תראה מה זה צדיק או זה, הקדוש ברוך הוא מקיים. לא עבר 10 דקות, עננים. כל העיר אצלה ראתה את זה. ככה סיפר מרן הרב עובדיה יוסף. הוא בעצמו אומר, תראה מה זה צדיק, גוזה השם קיים. עוד לא עבר שעה, בום בום, גשמים שהם לא ראו 3 שנים. כל האוצר התמלא, כל המקווה למטה התמלא מי גשמים, הכל השתבח שמו לעד. בסדר נכנס למקווה, הכל מלא עד הסוף. הסתכל על המקווה, הסתכל על הכל, בא איזה תלמיד חכם אחד גדול מאותו כפר, לא זוכר את השם שלו, הרב אומר את השם שלו, גאון אחד, לא זוכר, ואמר לסידנה, כבוד הרב, אתה יודע שההשקה שעשו של המקווה הזה, ההשקה עם האוצר, הרי צריך שיהיה מים מלמעלה, או בצד דופן, שישב שם 40 שאה מים שמלמעלה באים, ויהיה השקה, יש כמה סוגים של השקה, יש בזה דעות בפוסקים. אמר לו, המקווה הזה טוב, כבוד הרב, הוא קשר, אבל לפי הרב יהודה עייש, שזה היה אחד מהגדולים במרוקו, זה פסול. כי ההשקה צריכה להיות עם קנה נראה לי מעץ, לא מפלסטיק. אני לא תפסו אותי. משהו כזה. ההשקה לא, זה לא מודר. ולפי הרב יהודה עייש הגאון, זה פסול. אבל כל הפוסקים אומרים, זה בסדר, זה מותר. הוא אמר לפוסק הזה, אתה ראית שרב יהודה עייש כתב כך וכך? אמר לו, כן. שמע מה זה צדיק, מפחיד. מה אמר להם? תרוקנו את המים. אתה יודע, הם התחילו לצעוק. הרב, השם פתח רובות השמיים, שעתיים ירד גשם. היה נס, מה ניסים כל שניים יקרו? חזר לי אותו פעם צהריים, איך נרוקן את המים? תרוקנו את המים, אמר להם. תרוקנו מהר. פתחו את הפקקים, מצאו את כל המים. עכשיו תסדרו את זה. הלכו, הביאו את הבנאים. טח, טח, לבבסלי, הולך חוזר, אחי. יום שלם הוא עם הגמרה. הולך חוזר, הולך חוזר, גמר את היום, סידרתם הכל, כן, הרים את הראש. הוא אמר כך, רבי יהודה עייש, הוא כבר נפתח. עשינו את הרצון שלך, אתה פוסק. כתבת כך וכך, עשיתי גם לפי השיטה שלך. תעורר לך משמיים, וירד גשם. עוד לא דיבר הרב, רוחות, בום, טרח פעם שנייה. עד שלא התמלא עמיק ועד גדותיו, הכל היה מסודר, בסדר, לא הלך משם. אומר הגאון הרב עובדיה יוסף, זה הצדיק קדוש. זה תורת אמת, תורה שהיא לשם שמיים, תורה שהיא נותנת לבן אדם אהבת ישראל, תורה שיש בה ענווה, יש בה אמונה. הצדיק אומר, השם עושה מיד. אתה מבין מה זה מקווה? זכות סידנה בבסלי תגן בעדך, שתזכה להוציא את המקווה לפועל. עכשיו חסר לך, שבוע הבא אני לא אבוא לפה מקווה אחר. מספיק, בעזרת השם, אני לא מרגיש כל כך טוב, השם ישלח לנו רפואה שלמה עם כל עם ישראל. השם ייתן לכם ברכה, שמחה, הצלחה בכל מעשה ידיכם, מרבי יונתן הצדיק, השם יאיר לו את החיים.
יפתח לכולכם אוצרו הטוב, יזכו להתברך בכל הברכות האמורות בתורה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, יפקח מהם תורה מזאת שנאמר.